הנביאים הקנאים לשם, הוא קינה לפועל ולתואר ולשם, ובחצות האששית בחלונו היה רושם במילונות תילי תילים, מילים יפות, מילים אפות, מתגלגלות מן הלשון. אליעזר, מתי תשכב לישון בין קומתך? כמעט אפיים שחר, והעברית אשר חיכתה אלפיים, היא תמתין לך עד בו השחר. אליעזר, בן יהודה, יהודי לבדיה, מילים מילים, מילים מילים, הוא בדה ממוחו הקודח. נמה העברית אלפיים, נו אז מה? הווה נעירנה ונמציא את היוזמה, את המגהץ, את הפצצה, את הריהוט, בקצה נוצה בכתב רהוט, כתב כרובית, כתב גלידה, כתב את כל, את כל מילון בן יהודה. ועוד הוסיף מילים לברו, ונוצתו המהירה לא נחה, ו... השפה גדלה ולא הכירה את מראה דמותה, את מראה דמותה בבוא השחר. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדח, מילים מילים, מילים מילים, הוא בדה ממוחו הקודח. בן נולד לו וחזות האיש אמר, זה הבכור, אקרא לו בן יהודה איתמר, שמיינקות ועד כמילה מיום בואו, בברית מילה ועד מותו קרותה לו ברית עם העברית ומלחמה, לא את הלעז להחריץ. איתמר אכן היה לגבר, קומת תמר בפי צורה בסבר, והלשון בפיו הייתה שפת עבר. איתמר בן אבי, שאביו היה נביא, גבר כלבבי. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדח,